27% מכם אומרים כן, אובמה השפיל את נתניהו, רק 23 סבורים שלא. אתם מוזמנים להמשיך להצביע או להתקשר אלינו למספר 054-400-8484. הקישו 1 לתשובה כן, 2 ללא. אנחנו נראה את התוצאות הסופיות בהמשך התוכנית. כן, ואנחנו רוצים כמובן לחזור עוד בעניין הזה לשורת המשברים המדיניים שבהם נתונה ישראל, ובראשם כמובן המשבר הזה מול ארצות הברית, שגרם ממש מבוכה רבה לראש הממשלה בנימין נתניהו. ואנחנו אומרים בוקר טוב לשר סילבן שלום, השר לפיתוח הנגב והגליל. וראש הממשלה בפועל. כן. עוד כמה שעות. תשמע. אולי כדאי שנתחיל באמת בהתייחס לשאלת הסקר שלנו. זה לא מפתיע. ספגנו השפלה? תראה, אין ספק שיש כאן ממשל חדש שנוהג בצורה אחרת. אני חושב שהלחץ כולו על ישראל בתמורה להשיג איזה הבנות בצד הפלסטיני לא יעבוד. זה לא יכול להיות לחץ חד צדדי כאשר כל הדרישה היא לוויתורים מצד ישראל, כאשר הפלסטינים אינם מתבקשים לעשות דבר. ומעבר לזה, אני חושב שהפלסטינים עצמם, זה גורם להם להקשיח את העמדה שלהם, כי הם רואים שהפטנט עובד. אבל זה בסדר, אבל זאת לא הבעיה שקרתה בביקור הזה, ובאה לידי ביטוי קיצוני אולי, ואנחנו לא מופתעים מהתוצאה של הסקר שרוב הציבור שלנו חושב שאובמה השפיל, כי הוא באמת השפיל את ראש הממשלה. הבעיה היא ההטעיה, החוסר אמירת אמת של ראש הממשלה הזה לאמריקאים, לעם בישראל, לממשלה, לעצמו. כך למשל את מה שהוא אמר לפני שהוא המריא מארצות הברית, לפני שעה קלה. הוא אמר, אנחנו בדרך, עשינו התקדמות, ואנחנו עכשיו בדרך למציאת שביל זהב בין העמדה המסורתית לבין הרצון שלנו להתקדם לשלום. סתם מילים שאין מאחוריהם כלום. למה? למה להטעות? למה לא להגיע לאמריקאים? סלח לי על אורך השאלה שלי במקרה הזה. למה לא להגיע לאמריקאים ולומר, זו עמדתנו, על זה אנחנו עומדים, או לחילופין, שינינו את עמדתנו. אבל מה זה הזיגזוג הזה? קודם כל, אף אחד מאיתנו לא יודע מה היה בחדר. אתה יודע, אתה יודע. שאנחנו לא יודעים בדיוק מה היה בשעה וחצי ביניהם הראשונה ולאחר מכן השנייה, והיו הרבה שיחות בארבע עיניים, ואין ספק שהדברים האלה התבהרו בהמשך. הייתה כאן איזושהי בעיה מסוימת, אולי בגלל שהפגישה לא נקבעה מראש ולא הייתה הכנה מראש. הרי בדברים האלה, ואני אומר לך מתוך אחד שהיה במקומות האלה כשר חוץ, הדברים האלה בדרך כלל נקבעים מראש, יש ישיבות הכנה, צוותים נוסעים, הדברים האלה מתבשלים ומגיעים להבנות עוד לפני הפגישה בין המנהיגים. וכאן זה פאניקה, היסטריה, סתם. יכול להיות שכאן, בגלל העובדה שהפגישה לא נקבעה מראש, היא נקבעה ביום האחרון, ולא היו נוסעים לדיון, והנוסעים לדיון צצו תוך כדי תנועה, יכול שזה הביא לאותה התפרצות של מחלוקת החוצה. אבל המחלוקת הזאת קיימת, ואתה היית בארצות הברית הרבה שנים. היא קיימת מאז 1967. בעוד שני הממשלים, גם הדמוקרטים וגם הרפובליקנים, תומכים תמיכה בלתי מסויגת בישראל. דרך אגב, גם אובמה והילרי קלינטון, שאיתם יצא לי לעבוד, רקורד ההצבעה שלהם כסנאטורים הוא 100% לטובת ישראל. אבל הממשלים האלה בעניין ירושלים, בעניין ההתנחלויות, היו עם עמדה אחת ברורה. אבל השר שלום, אתה אומר שלא הייתה הכנה מוקדמת לפגישה הזו, שהייתה פגישה של הדקה ה-90, אבל הפגישה הזו קרתה בגלל ההתעקשות הישראלית. לא, משום שנתניהו ביקש להיפגש עם אובמה, הוא לא רצה לנסוע לארצות הברית בלי לראות את אובמה. במילים אחרות, זה הייתה רשום, עניין של פרסטיז'ה ויחסי. אבל היה זמן, זאת אומרת, אם נדרשה הפגישה הזו, היה זמן להיערך אליה, זה מה שאני אומר. אני אומר, תראה, הפגישה הזאת, עצם העובדה של הנסיעה הזאת, ללא פגישה, הייתה לה משמעות יוצאת דופן, בגלל שראש ממשלה נוסע לארצות הברית ולא רואה את נשיא ארצות הברית, גם בזה יש אמירה מאוד מאוד לא פשוטה. לכן העמידה על עצם קיום הפגישה הייתה עמידה נכונה. יכול להיות שהדברים האלה לא נעשו מספיק טוב, אבל זה לא מוריד כהוא זה מהפערים שישנם, וישנם פערים. עכשיו תראו, מה אמרו לראש הממשלה? למה לא להציג את זה? אבל בלי חלוס רק, למה לזגזג? למה להגיד, אני מפסיק פה, אני מורח שם? למה? תראה, אמרו לראש הממשלה, רק תקבל את עקרון שתי המדינות, ומיד התחיל מסע ומתן. הוא לא קיבל הרי. אבל הוא עשה את נאום בר אילן. הוא עשה מין מס שפתיים. אמר אמירה, אמר אמירה. ואם בכלל ובכאילו ובנתנא. הרי כל אלה שאמרו לו, לא רק בארצות הברית, באירופה, גם כאן בארץ, מיטב העיתונים אמרו לו, אתה לא יכול שלא לקבל את עקרון שתי המדינות, אתה הולך 20 שנה אחורה. אז הוא אמר את נאום בר אילן, אני אמרתי שלא היה מסע ומתן. לא היה. אחרי זה אמרו, תשמע, אתה לא יכול לעשות מסע ומתן אם אתה לא מקפיא את ההתנחלויות, מה שלא התבקש מאף ראש ממשלה לפניו. קיבל את ההחלטה בקבינט, אני לא רוצה להגיד שאני כזה נביא, אבל אמרתי, ואני מוקלט, והייתי מצולם בכל מקום, אמרתי, לא רק שזה לא יפתח את המסע ומתן, כל הפוקוס יהיה על ירושלים. נכון. הנושאים האלה הם נושאים
של הסדר הקבע, גם מדינה פלסטינית, גם ההתנחלות, אפשר תוך כדי תנועה, כמו שבגין עשה במסע ומתן עם מצרים, כאשר אתה עושה שהיא מחווה כזאת או אחרת, רבין עם הפלסטינים. אכן כן, אבל כשאתה עושה את זה מראש, הפלסטינים גילו איזשהו פטנט, ומה הפטנט בעצם אומר? אנחנו נשב מהצד, לא נבוא לשבת, אף אחד לא ידרוש מאיתנו ויתורים, אבל אמריקה תשיג עבורנו את כל הוויתורים האלה. בוא נחזור לשאלה שאיתה פתחנו. אנחנו מתייחסים לכל העניין הזה לפגישה כהשפלה, כמשבר. האם אפשר אולי להסתכל על המצב החדש הזה שנוצר במדיניות החוץ הישראלית מול ארצות הברית כעל הזדמנות דווקא? תראי, מה זה הזדמנות? הרבה אוויר כדי לא... לא, אני אומר, מה זה הזדמנות? אני חושב ש... הזדמנות לעשות סדר במדיניות החוץ הישראלית. דרושים שניים לטנגו. אבו מאזן, 12 חודשים, כל בקשה אליו לפתוח במסע ומתן לא ננתה. סלאם פייד הפך את עצמו... לא מולם, אני מדבר על הצד שלנו, יש לנו ראש ממשלה השנה, שלא רק שלא עשה כלום, לא היה דבר במדינה הזאת שהראש הממשלה הזה לא הרס. בשנה אחת, תראה מה קרה לנו, יחסי החוץ, במה שקורה בארץ בפנים, והכל בשם דבר אחד, הישרדות אישית פוליטית. בוא נאמר את הדברים כפשוטם. תראה, אנחנו נמצאים בשנה הראשונה, הממשלה נמדדת על פני 4 שנים. גם בנושא המדיני, אני חושב שנעשו מספר צעדים על ידי ראש הממשלה, שאני לא חשבתי שהם דווקא הצעדים הנכונים. אבל בסופו של יום נעשו צעדים שאף אחד לא היה מאמין לפני שנה שראש הממשלה נתניהו יסכים לעשות אותם. זה לא הביא לחידוש המשא ומתן. זה אמירות. אני לא חושב שזה אמירות. החלטה על הקפאה היא החלטה בקבינט שהתקבלה, מאז היא מבוצעת. זאת החלטה חד משמעית. גם האמירה יש לה משמעות. בעולם הדיפלומטי למילים יש גם משמעות. זה לא רק עניין של הסכמים חתומים. גם לדיבור, לפרלה, יש בסופו של דבר משקל. אני חושב שאנחנו חייבים להבין, הפערים עם הממשל הזה הם קיימים, הם יכול להיות אפילו נוגעים בשורש העניין, אבל אם הם ימשיכו באופן חד צדדי לדרוש רק מישראל את הוויתורים, מצד הפלסטינים לא ידרשו דבר, לדעתי זה מוביל... למה נדמה לי, ברשותך וברשותך, למה נדמה לי שמעבר לכל אתה לא אומר את המשפט שאתה לפי מיטב הכרתי מאמין בו? לא האיש הזה צריך להיות היום ראש ממשלה בישראל. בוא, דן, אני לא באתי לכאן בבוקר כדי להיכנס לעניין הפנימי הפוליטי. הוא ראש הממשלה, אני המשנה לראש הממשלה. אבל אתה לא מאמין שהוא יכול להוביל את המדינה הזאת. סליחה, הוא נבחר ברוב. אתה לא מאמין בזה, אבל. אני מאמין שהממשלה הזאת, בראשותו, כי הוא בסופו של ראש הממשלה, תוביל את מדינת ישראל למקום שהיא צריכה להיות בו. זה 4 שנים, אי אפשר לשפוט ראש ממשלה אחרי שנה, אי אפשר לשפוט ממשלה אחרי שנה. צעדים מפשילים. אתה יודע, הייתי עכשיו בוועידת הנגב. החלטות שהחלטתי עליהן כשר אוצר לעשות רכבת עם מסילה כפולה יהיה רק ב-2011, 8 שנים אחרי. כביש 6 שמוביל עד לבאר שבע ב-57 דקות לקח 6 שנים. דברים מבשילים, זה לא דברים שאתה לוחץ על כפתור וקורים. אבל אני רוצה להגיד לך, גם בצד המדיני למשל, אני הרי גם עשה לשיתוף פעולה אזורי מול הפלסטינים. הכלכלה הפלסטינית פורחת, היא בצמיחה של מעל 10%. יש, הייתי אומר, התעוררות אדירה בכלכלה שלהם. גם כאן נעשים דברים. טוב, אני בטוחה שיש הרבה משפחות ברחובות עזה שלא לא יבינו על מה אתה מדבר, אבל אני בכל זאת רוצה לשאול אותך שאלה, ותסלח לי על הפשטנות שבשאלה הזו, אבל כנציג הממשלה לצורך העניין הבוקר הזה, האם יכול לקרות מצב בעקבות המשבר הזה שנוצר, שבו ממשלת ישראל תחליט לעשות סדר בעמדות הישראליות מבלי להתעסק בעניין הפלסטיני ובתמורות הפלסטיניות שמדינת ישראל מצפה להן, ומבלי להתעסק בעניין הפנים פוליטי הישראלי, לבוא ולהגיד, חברים, אלה העמדות שלנו, גם אם זה אותם העמדות וגם אם מחליטים לשנות אותם, זה מה שיש לנו להציע, כן, כן, לא, לא, בואו נתחיל משם. יש אפשרות לעשות כזה דבר? אני חושב שהדברים האלה צריכים להיאמר. דרך אגב, בעניין ירושלים הם נאמרו באופן חד משמעי. רק לא מוכנים לקבל אותם. ראש הממשלה אמר דין ירושלים כדין תל אביב. אני לא רוצה לבוא ולחשוב שם מישהו שאמר דין גוש קטיף כדין, דין נצרים כדין תל אביב. אבל בסופו של יום הדברים האלה נאמרו בצורה מאוד מאוד ברורה. אני חושב שצריכים באמת להגיע לאיזשהו רגע לבוא ולהגיד, שמה, אלה העמדות שלנו. אני גם מאמין בדיפלומטיה של מאחורי הקלעים, בעניין של הכימיה האישית, באפשרויות להגיע. תראי, אני לא רוצה להחמיא לעצמי, אבל גם מול ארצות הברית היה תור הזהב לפני מספר שנים. מול אירופה הצלחנו להכניס את החמאס לרשימת ארגוני הטרור בתקופתי. מול העולם הערבי הייתה פריצת דרך עצומה. הדברים האלה יכולים לקרות ויכולים להימשך, ואני מאמין שבסופו של יום אם ארצות הברית ירד לה הסימון והיא תפעל בצורה יותר מאוזנת, אני מאמין שגם נגיע להישגים, והישגים חשובים. למרות שלא יסכים, בתשובה האחרונה הוא נתן לנו תשובה
מי צריך להיות ראש הממשלה הבא, אבל זו כבר שאלה אחרת. חוץ מזה חסכת לנו את השאלה בעניין הנגב, כי דיברת עכשיו על הפרויקט הזה, וזה פרויקט בהחלט ראוי ליישב את הנגב בעוד ועוד אנשים. שר, סיבת שלום, תודה רבה שהגעת לאולפן. ראש הממשלה בפועל. מה קורה?